כדור אצל שיפון, קובצ'יץ' שם לידו, גם רוזנפלד, הולך להרצג, מחזיר את זה לשיפון, וזה שער של הפועל פתח תקווה, יוסי שיפון, אחרי צירוף נהדר עם הרצג, מעלה את הפועל פתח תקווה ליתרון 1-0 מול בני יהודה. שני השחקנים הכי יצירתיים של הפועל של התקווה חוברים בצוותא כדי לפצח את ההגנה של בני יהודה. הנה עוד מבט למהלך הנהדר הזה, כאשר הכדור הולך להרצג עם העקב, הוא מכניס אותו פנימה, ואבא מאחר לצאת מן השאר, ושבחון עושה 1-0. קודם כל הפעולה של שבחון מצוינת, שים לב, הוא מוסר את הכדור מיד, נא לקבל, הנגיעה הרכה של הרצג בכדור לא יכולה...